באמת מרגש להיות פה אחרי אביטל. גם זכיתי שבתקופה הזאת הבן שלי שהיה בן 5 בחולות קטיף זכה להיות הטנק הראשון שנכנס לעזה. מאוד מרגש. אני רק שתי נקודות ממש ממש קטנות. שנים יש בבית שלנו ויכוח, כשיפתחו השערים מי חוזר. אז לאחרונה הבן שלי אמר, אמא, את חבל קטיף יישבו בנים של גוש קטיף ובנים של קיבוצי העוטף. אז זה החזון. הדבר השני שחשוב לי להגיד, אנחנו בשעה מאוד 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 גדולה, יש פתיחות והקשבה אדירים. אני הייתי גם אצל משפחות חטופים והייתי גם אצל מפונים במלונות. צריכים לראות אותנו פנים אל פנים, זה כאן. ההקשבה היא עצומה. יכולתי להגיד להם את החזון הזה ואנשים הקשיבו ואנשים רצו לדעת מה יהיה, מה קורה, לאן פנינו. אז אני אומרת, לא נשאיר את הזיקה הזאת, את הזירה הזאת ריקה. כנסו, בקרו, חבקו, דברו, זה פנים אל פנים, הרוח הכתומה חוזרת.